מה שאנחנו ראינו בשבוע האחרון זה עלייה בחולים הבינוניים והקשים החדשים, והצפי המחושב שלנו, שאני מקווה שנתבדה, אני מקווה שתגידו לי שזה הייתה נבואת זעם, היא שתוך שבועיים אנחנו נגיע ל-600 חולים, וזה מצב שבאמת הוא כבר, הוא ממש לברי, על פי התהום. עשינו כאן בישראל את הרף של 1,000 הנפטרים במהלך סוף השבוע. אנחנו עומדים נכון להבוקר על 1,007 ישראלים שמתו עד כה בעקבות תחלואה בקורונה. את חברה בצוות מומחים של האוניברסיטה העברית שמייעץ למקבלי ההחלטות בעניינים הללו. האם הצעד הזה של סגר על יישובים, שהוא באמת מאוד דרמטי, באמת יכול להביא לבלימה של התחלואה? לעניות דעתי זה רק אם זה יהיה באמת בהיקף יישובים גדול יותר, רחב יותר מאשר אותם 23 יישובים, או הבוקר שמעתי אפילו שהם מתכוונים להטיל סגרים רק על 8-10 יישובים. אני חייבת להגיד שלפני זמן קצר, פרופסור רוני גמזו, הפרויקטור שממונה לטיפול למשבר הקורונה, אמר בכנסת שהמערך החדש של קטיעת השרשרות יגיע כנראה לתפקוד יעיל ומיטבי רק בחודש נובמבר. כניסה לסגר היא מאוד הגיונית אם אנחנו מורידים מאוד את התחלואה, וכשאנחנו יוצאים יש משהו שמצליח לשמר אותה ברמה נמוכה, והוא פחות מוצדק שאין לנו את המערך הזה. האם נדבקים לדוגמה בהפגנות? ככל הידוע לנו, רוב הידע שלנו מבוסס על הפגנות הענק שנעשו בארצות הברית בעקבות מותו של ג'ורג' פלויד. ההנחה היא כזאת, שצפיפות היא אכן גורם מעודד הדבקה, אבל אוויר פתוח הוא גורם מדכא הדבקה. זה שאנשים הם, למיטב הבנתי, ברובם המכריע, הם עם אותי מסכות, זה מונע הדבקה, וכנראה שגם יש את העניין הזה של תנועה. בארצות הברית נעשו ממש בדיקות ומחקרים, ומה שהתגלה שם הוא שההפגנות הענק לא היו כרוכות בעלייה בתחלואה. אבל בהחלט היה טוב אם היינו מצליחים במדינת ישראל לבצע איזשהו תחקיר אפידמיולוגי של המשתתפים ולראות באמת מה שיעור ההדבקה בתוכם. מה אנחנו יודעים כיום על היעילות, על האפקטיביות של עטיית מסכות מבחינת המניעה של ההדבקה בקורונה? בסופו של דבר, אם אנחנו פולטים החוצה טיפות רוק, ויש לנו איזשהו מחסום מכני, ובצד השני יש גם מחסום מכני, אז אני חושבת שהוא ללא ספק מגביל את כמות הרוק שמפלטת ומגיעה ליד שהוא מערכת הנשימה של האדם אחר. למה מפחידים את הציבור? מצד אחד אני חושבת שהפחדה, מדיניות הפחדה היא מדיניות מאוד לא ראויה, והיה עדיף שאנחנו נדבר בצורה ברורה ואנשים יפנימו וכל אחד ייקח אחריות גם על עצמו וגם מתוך סולידריות אחריות על הסביבה שלו. אנחנו ב-1,000 חולים, אבל כמדומני, אם אני לא טועה, זה כמעט 400 רק בחודש. 62 נדבקים. כל עלייה כזאת, עלייה של 5% או 4% ביום, היא מתרגמת להכפלה תוך שבועיים. אין לנו בעצם הרבה שולי ביטחון, ואם הנתונים שאנחנו מסתמכים עליהם הם נכונים, ואנחנו עכשיו בהתפרצות. יש כאן נגיף שאנחנו לא מכירים, הוא חדש אצלנו בשכונה, ואנחנו צריכים לנקוט זהירות ככל שאנחנו מסוגלים.